הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. הרגליים האלה שבורות, לא תגיע רחוק, לא תגיע רחוק. הרגליים האלה שבורות, לא תגיע רחוק, לא תגיע רחוק. במעלה המדרגות, את עמדי, את עמדי. במעלה המדרגות את עמדי. הידיים האלה שמוטות, לא תגיע רחוק, לא תגיע רחוק. הידיים האלה שמוטות, לא תגיע רחוק, לא תגיע רחוק. בראש המגדל את עמדי, את עמדי. מראש המגדל את עמדי, את עמדי. לא תגיע רחוק, לא תגיע רחוק. העיניים האלה כבויות, לא תגיע רחוק. וגם אם יגיע איש שיציע מסעד ויושיט את היד, לא תקחי. וגם אם יגיע איש שיציע מסעד ויושיט את היד, לא תראי. בינתחומי.